בלי לימיטר, פרק נוסף, והיום אנחנו מארחים את אלעד כורדי. נדבר איתו על יעילות ועל אפקטיביות מזווית טיפה שונה וקצת יותר עמוקה. בלי לימיטר, פרק נוסף, מתחילים. הכל נראה פריים. טוב, גם, גם הלייזר הזה, בגלל שיש להם ערפל כבד, אז הוא נשאר במרחב, ובגלל שהיה לפני זה הופעה של אורפנלנד, אז הכל כבר היה שם. Mm -hmm. כי אנחנו קיבלנו את המקום כבר מעושן, אתה מבין? אז כאילו הוא כבר הפעיל את הלייזר, זה כבר עבד, לא היית צריך להדליק כלום. כזאת. כזאת? כן, אני אהבתי את זה דווקא ממש. אני חושב שזו פעם ראשונה שראיתי אותך באירוע. רוקד. כן. כן, הפעם הקודמת אחת. הייתה ב-2021 בהופעה אה, בסט של אה, בוי דה בז'אן. שהתקרחמת, כאילו. כן, אני זוכר ספציפית, כי אני לא אוהב הכל כל הזמן, וזה צריך שיהיה סט, אה... צריך שיהיה סט, כאילו, אתה יודע. כן. אומן יוצר שהוא גם יודע להזיז כאילו זה לדעתי מאוד נדיר בסצנה שלנו. אבל זה קשור למוזיקה? כן חד משמעית. כן? רק בלבד. הייתי בטוח שזה קשור לארגון. לא לא אני מזיז הכל. שזה... אני מבטל הכל. אם זה סט שאני אוהב אני, אני, אני דואג שאני אהיה פנוי. כי אתה תמיד בהפקות אני, לפי מה שאני מכיר פחות. רץ. תמיד במשרד סגור. אין לי כוח למתגלים להיות כן. כן. לא. כאילו לא. זה אוף אנחנו אוף נכון? עוד לא התחלנו, לא כאילו. התחלנו לא התחלנו. מה אתה צוחק? אתה יכול לי לא סטייל אוברה אבל עדיין זה בסדר. אה לא יודע, זה עוברת חופשית, אתה צריך להגיד התחלנו. התחלנו. נו עכשיו. התחלנו לפני כמה... מה אתה נבנה? אנחנו עוד מחכים לכחול. לא, הכחול סודר מזמן אחי, אנחנו עוד שנייה מסיימים. זה ילד זאב. חיי. את אבל אנחנו נערוך ב... די, נו אני צריך לדעת אם התחלנו באמת, חי. ליאור התחלנו? התחלנו. אז עכשיו אפשר להתחיל. התחלנו כבר לפני כמה דקות. יש דברים שאמרתי שלא הייתי אומר. לא באמת, באמת. נשבע. בכיף מגניב, אז אפשר להתחיל. יאללה, אפשר להתחיל. קול. איפה היית עכשיו? אתה רואה, הרסת לי את הרצף עכשיו. מה אני אעשה, אחי? היית צריך להגיד לי את ה... לא, אבל אתה יודע, רגע, אני חוזר לנקודה שהיינו בה, ואני רוצה לשאול אותך את השאלה ששאלתי עוד מפיק. כן. כאילו מפיקים, יש להם את הדחף הזה כל הזמן לעשות אירוע. אתה יודע, רוצים להפיק, רוצים לעשות, מארגנים, אתה יודע, כמו המקובלים של החבר'ה שמארגנים סיבה, וכולם באים ומרגישים מסופקים, ואז מגיע האירוע, וב-99% מהמקרים אני מגיע סובל, ורק אומר לך, יאללה, הלוואי שזה ייגמר כבר. וואו, ברמה כזאת. כן, גם אתה. אני לא בטוח שאני סובל, קודם כל, אולי זה כאילו, זו, אתה מתצלג סובל... אותי שם, זו מילה קשה. לא, לא, לא שמעתי את המילה סובל, אתה צודק על התיקון הזה, אבל יאללה, שיגמר כבר. אז מה הקטע? תראה, זה קטע, זה קטע. אני חושב שיש הרבה אנשים, אני קודם כל אדבר על, אני אתייחס למה שאמרת לגבי אנשים אחרים. אני חושב שיש הרבה אנשים שבאים ואומרים, יש איזה שליחות או מטרה או עניין להב האירוע במאניטיים עצמו בלייב איבנט, לא תמיד הם נהנים בדיוק ממה שקורה בגלל שיש להם הרבה לחץ, שיש מקום לבלתמים, שיש עומס רגשי mm. על גבול החרדתי המאוד מאוד גדול שקורה שם, ולמעשה כל דבר שייכנס פתאום לפריים עכשיו, ידרוש מהם טיפול ומענה כזה או אחר. ואז הם רוצים שזה יסתיים, אבל הם מחוברים ל-Greater cause כאילו של הדבר הזה, הם רוצים שזה יקרה, הם בעד שזה יקרה, הם רוצים לעבור mm. בתוך החוויה הזאת, כמו שלפעמים לבנות בית או, או, או לרפא. מישהו לדעתי זה לאו דווקא מומנט שאתה רוצה להיות בו לכל אורך התהליך, כי זה הרבה אחריות לפעמים, אבל אתה רוצה להיות בסוף. אני אישית מרגיש ש... שיש איזה פער בין כמה שאני מאוד מאוד חברתי ומאוד מאוד אוהב אנשים ושיחה ו... וזה, לבין כאילו היכולת שלי להיות גם בשליטה וניהול של אירוע, וגם להיות באיזה סוג של מינגלינג מאוד מאוד גדול. עכשיו האירועים שלנו הם קהילתיים, אני מכיר הרבה מהאנשים. אני מרגיש שלהיות בתוך האירוע זה הרבה פעמים מפעיל ממני ודורש ממני איזושהי נקודת חשיפה ונוכחות שהיא סותרת את המקום של ליהנות. וזה משהו מוזר, כי לשבת עם 20 או 30 או 100 חברים בבית או באיזה מינגלינג, חברי, פיקניק זה כיף לי. אבל להיות בתוך אירוע גדול ולהיות עם המון אנשים, מאות, וכל הזמן להיות באטנשן שגם דורש ממני להיות ב, אתה יודע, ב-A, מוד שלי וגם להיות אחראי על האירוע וגם למצוא רגע של איונות, אני לא בטוח שתמיד זה משהו שבא בקלות. אבל בסוף יש פשן, והפשן הזה, אני לא, אני לא אשאל אותך ולא אפתח את הנושא הזה, <אבל>, אבל כנראה שלעשות את האירוע הזה, זה לא, המניע הכלכלי זה לא המקום הראשון. נכון, נכון. מה זה כנראה? נכון. וכנראה, בטוח, אני סף, חושב שיש הרבה אנשים פה בארץ. ברור, גם. הרבה מפיקים, כנראה המניע הכלכלי זה לא זה, אז, אז יש פה איזשהו פשן לעשות משהו שהוא חברתי, ובסוף מגיע האירוע, מגיע מאני טיים שכל האנשים מגיעים, והמפיק אומר לך, יאל אני רוצה שיימשך, אני לא תמיד רוצה להיות שם עד הסוף, אבל אני רוצה שיימשך, כאילו, פור דה רגע. אבל מה זה התסביך הזה בעצם? אני, אני, הגישה שלי, הסיבה, וגם לדבר על זה עוד רגע נראה לי, על למה שלי לעשות את זה, הוא מורכב מהמון דברים, כן? אני גם נמשך מאוד לז'אנר, אני גם מקבל איזשהו ביטוי רגשי ואישיותי מליצור את ארמון החול הזה שקורה לרגע ומתנדף, אבל מעל כל זה אני רוצה לספק, עם השנים, זה נהיה יותר ויותר חזק אצלי, שאני רוצה לספק ולהיות אחראי, ולתת מהיכולת אפשור וקיום ויצירה של מרחבים במדינה שמאוד קשה בה, מאוד קשה בה. זה מרגיש לי כמו איזה escape room לרגע, להמון המון אנשים, וזה קרקע למפגשים חדשים, להיכרויות, לשחרור, לתהליכים נפשיים ורגשיים. אנשים מדברים איתי ועם כל הצוות שלנו ועם כל מפיק פה בארץ אחרי אירועים כאלה, ואומרים לו, שמע, אתה לא מבין מה זה עשה לי, במיוחד עכשיו, אתה יודע, במיוחד אחרי... קורונה שהייתה, ועכשיו אחרי כאילו המלחמה, אחרי, תוך כדי המלחמה, אבל אחרי הבומבות הענקיות שחטפנו פה, כאילו בתור אזרחים וספציפית בתוך הקהילה האלקטרונית, אנשים מקבלים מזה ערך שאני לא יכול לתאר אותו במילים או לכמת אותו. ואני שמח להיות בשירות לטובת הערך הזה, ולטובת מה שהם מקבלים, לטובת המומנט הזה. אז גם אם אני קצת פחות אהנה, או שזה יאתגר אותי יותר נכון, או שזה לא בדיוק פוגש אותי בנקודת הפאנ שלי, וגם בוא, אני כבר קצת מבוגר. אני בזוגיות, כיף לי בבית, <laughs> <laughs> קצת כן, וגם אני כבר 150 יום לא שותה ולא מעשן ולא עושה שום דבר. זה לא הכי קל, <laughs> אבל, אבל לראות אנשים נהנים, ולראות אנשים נהנים לא בקטע של איזה קטע, כ... <laughs> לראות אנשים נהנים בקטע אה, עמוק, לאפשר הנאה ורגע של הפוגה לבן אדם, <laughs> בתוך המציאות הסופר היסטרית הזאת, אני חושב שזה משהו ש כאילו, אני מוכן להקריב עוד הרבה בחיים בשביל שהוא להמשיך לראות אותו קורה. נתינה. <laughs> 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 אם אני מכמת את הכל רגע ל... <laughs> אתה יכול לכמת את זה לשם, אתה יכול. אני בנאדם שמאמין שלכל אחד יש אינטרס ויש לו איזה, איזה אגו שמניע אותו, אז אני, אני מפיק, אני מפיק ערך ותחושת שייכות ושליחות, ותחושת קיימות עמוקה מזה שאני נותן את זה. אני אחראי, יש לי שליטה, כן? לא צריך, לא צריך לנטרל את זה, להפך, אני מלמד ואני אני מלווה אנשים בתהליך של להבין מהו הגיין, מהו הרווח האישי שלו, וזה הרווח האישי שלי. אבל אבל הרווח שלי הוא for the greater good of כולם אני אוהב את זה אני נהנה לראות אנשים מזה לאורך שנים. בא לי בעריכה לשים מוזיקה של בחירות ברקע כזה אתה אומר את כל המונולוג המטורף הזה ולבחור בך בבחירות אני לא איש אלמין אני רוצה את קודי ראש הממשלה. אתה לא הראשון שיגיד את זה אני חושב שיש בעברי כל כך הרבה דברים שישלפו עליי ברגע האמת. עכשיו אני רוצה לספר לך לפני שאני מציג אותך. שכל התוכנית הזאת כל הסט אודיו שקורה כאן זה בחסות. של רוד ישראל, הם הביאו לנו את הקונסולה, הם הביאו לנו את המיקרופונים, את האוזניות שתכף תשמע, ויש להם יבואן בארץ, קוראים לו רוד ישראל, אפשר להשיג אותו בחנויות הצילום המובחרות, ואצל חנות היבואן הרשמי פה ביצחק שדה. מכיר דם, יצחק שדה? פה ליד. גש אליהם, תגיד להם שזה מ-BPM, איי, יפנקו אותך. בוא, אני אעדעד את מה שאתה אומר, כאילו, בתוך המסר השיווקי הזה, ואגיד שאתה מאוהב במוצר הזה שעובד פה על השולחן. נכון, ואני אומר את זה כל הזמן לגמרי. אני אומר את זה כל הזמן גם בשידור, שאני צריך להגיד בשידור, התוכנית בחסות רעוד ישראל. זו המחויבות הטכנית שלי אליהם. ואני מפרגן להם, כי באמת ציוד מעולה. וזה נשמע טוב, ואני מפרגן להם לגמרי. אין כמו לקדם משהו שאתה אוהב ומאמין בו. חד משמעית. אז בוא, שים את האוזניות, שמע אותם קצת. יאללה. הבאתי לך To give, to take to make to check, Miss Ellen, see it happen. Don't make it I want to see to be the one that plays the game without no fears and regrets. I want to know you better than I know myself. I want to feel you. And you don't know that I'm playing with you. כמו שאתה יודע או לא יודע, תשאיר, תשאיר את הזניות, רגע. כמו שאתה יודע או לא יודע, אנחנו מקדמים פה מפיקים ישראלים, אנחנו מבקשים מהם שישלחו לנו חומרים לא רשמיים שלא שוחררו והופצו, ואנחנו מרימים להם. והמפיק הזה במקרה שנינו גם מכירים. במקרה. במקרה, קוראים לו דור, והשם במש לו זה נואק. והוא הלך לרדוף אחרי החלום בארצות הברית עם המוזיקה ו... אתה רוצה לספר עליו קצת? אני יכול, בטח. בוא תוריד את נראה. יש. האמת שאת... אני אמשיך להשמיע אותו ברקע תוך כדי שאתה מדבר. תפדל. כדאי, האמת, זה קטע מדהים גם. כן, רמיקס מאלף. רמיקס שהוא עשה, אגב, לאינפקטד רמיקס לא רשמי, לא אופישיאל כאילו, לטרק שנקרא I wish. מי שלא מכיר. אתה יודע, כן. כן, סאונד מאמן, מיוחד, מקורי, כל מה שהבחור הזה עושה, ואנחנו מפרגנים לו ומרימים לו, ו תמשיך, פשוט תמשיך. את דור הכרנו, נראה לי שזה היה 2019 או 2018, אני כבר לא זוכר. אחד המרצים פה במכללה, דניאל המלך, הגיש לנו אותו לטובת הפיוז'ן. הייתה תקופה שנתנו משבצת פתיחה בתוך הפיוז'ן קלצ'ר לאומנים מתוך BPM, ובכלל יוצרים מתחילים, so called, או מתחילים בדרכם לחשיפה, עם חומרים מוגמרים. וקיבלנו המלצה... ממש כזה cherry picking כאילו שלו ושל אביתר אבסלון. שהרמנו לו פרק קודם, אני חייב להגיד. מהמם. האמת שזה בחירות, בחירות מעולות, אני שמח שזה העומדים שהוא רם להם פה בפודקאסט, כי הם באמת יוצרים... שאלף הם יוצרים בז'אנר שניהם שכמעט ולא קיים פה, באמת, כאילו כמו, כמעט ולא קיים זה הקטנה של כמות היוצרים שיש פה, אבל היא מעטה יחסית לז'אנרים אחרים כמו טכנו וטראנס, שהם מאוד מאוד תפסו פה, וגם היפופ, הופ בשנים האחרונות, שנהיו פה אינסוף מפיקים ואיזה כיף, כאילו בחממה הישראלית. הם יוצרים בתחום הבייס, על כל גווניו, IDM וברייקביט וכל מיני דברים מעניינים כאלה ואחרים, ודור ספציפית מאוד נותן גם בדראמן בייס ובג'אנגל, עבודה מדהימה. הם, הם הגיעו בפיוז'ן, uh, אני לא זוכר אפילו אם זה היה ב-18 או ב-19, הם נתנו בראש, זה היה כאילו כל כך, uh, כל כך uh, far out וכל כך חדש, לעומת כל דבר אחר ששמענו באותו רגע על מייצרים ישראלים בארץ, ונראה לי שמאז עוד נהייתה סוג של אהבה ממבט ראשון, ועד היום שניהם מנגנים, דור כבר קצת פחות, כי הוא באמת uh, נטש אותנו לארה״ב בקטע תום פרגן לך, אח שלי, כן. אבל אביתר uh, אבסלון איתנו המון, וגם דור, והם מדהימים, ודור בכלל יוצר. אגדי, ומעבר לזה, אמיץ, לחתוך שנייה מהקרקע המוכרת בישראל, ולעבור לקולורדו, ולעבור לסטייטס, ולנסות לס... לעשות שם את זה בגדול, תוך כדי שהמדינה פה עוברת דברים. מתפרקת לה. כן, כן, וגם הרפיוטיישן, והדגל, ואתה וה... יודע, זה לא כזה קל. נכון. זה לא כזה קל. ואני אפילו אגיד באיזה נוט כאילו נוסף, שיש פה איזה עניין של גם שגרירות, לייצא. ולצאת מפה, על מנת לחזור ולהיות בתקשורת ולייצג משהו ישראלי ולייצג את הזהות שממנה הגעת ואת האלמנטים שעיצבו את מי שאתה, זוהי שליחות שהיא עם ערך... קריטי, לדעתי בימינו, ואלו בדיוק מסוג הדברים שאנחנו רואים שהיום, בתוך אה, מלחמת התודעה וההסברה הענקית שאנחנו כושלים כן. בה, בטירוף אובייסלי, אה, אלו בדיוק מסוג הדברים שאנחנו צריכים ומחזיקים אותנו עדיין מעל הקרקע, כן, באיזשהו אופן, זה ה-leverage שנשאר שם, כן, אז איזה זה... כיף שאתה משמיע אותך. אני גם אגיד לך יותר מזה, הוא גם יודע, אני אמרתי לו, אני, אני, אחד מהדברים שאני רוצה לעשות פה בפודקאסט זה לעשות פרק על אנשים שמנסים עכשיו לעשות את זה, וואו, מחוץ לגבול, לגבולות ישראל, וואו, לא שכבר עש ולשמוע בנקודה הזו, דבר איתם על זה, ואני ממש מחכה לו שיגיע לארץ רק בשביל הפרק הזה. וואו, הוא מתוכנן להגיע. כשהוא יגיע, בינתיים זה עוד לא קורה, אבל כשזה יקרה, זה הוא יהיה, כי זה נראה לי נקודה מאוד מאוד מעניינת לדבר עליה, שהוא באמצע התהליך להבין, במיוחד בתקופה הזו. מרתק האמת, אתה יודע, שם, יש שם שיחה מרתקת גם על, על תחושה של לבד, mm -hmm. ועל תחושה של ביחד ועל ריחוק, כן. ועל בית שיותר מתמיד מהדהד. זאת אומרת, אם היום, עד היום התגעגענו לישראל בצורה כזו או אחרת, אני חושב שהיום מי שנמצא בחוץ מתגעגע לארץ. פי כי... כמה, בטח. כן, החיבור, אין אף אחד שיבין יותר. בטח, בטח, גם מבחוץ זה נראה הרבה יותר, כאילו גם פה זה דרמטי, אבל כשאתה רואה את זה מבחוץ זה נראה לך כמובן. כן. סוף העולם כן כזה. אני ראיתי כמה מלחמות ומבצעים לא, לא מפה בזמן שהייתי בחו"ל וזה נראה הרבה יותר דיזאסטר מבחוץ זה נראה מזעזע בטח נראה מזעזע גם בכלל אתה יודע אתה מוזן מאתרים כמו ynet והיום יש את ערוץ 14 בחדשות שזה בכלל נראה שם קטסטרופה כן. ואתה מוזן מזה ואתה מוזן מאימא שלך שמתקשרת אליך בהיסטריה האמת שאימא שלי אני לא זוכר מה זה היה בצוק איתנו וואטאבר הייתי בנפאל וכאילו התקשרה ואמרה לי תאריך. אל תחזור, אני אגיד לך כשנרגע, אל תקשיב לשום דבר. חכמה? אמא שעטה אאוט, כאילו, תודה, תודה. זה מחוץ לקומפורט זון שלך. צריך לתת עליה, אבל... ממש, ממש. שמע, אנחנו מכירים כמה וכמה שנים, אתה אמנם רק בן 35, רק, אני אומר את זה לא סתם, רק בן 35, אבל העשייה שלך בעולם, בתחום התרבות, נקרא לזה, המוזיקה, המוזיקה האלקטרונית וכולי. זו עשייה מאוד מאוד אה, אה, חזקה, עם השפעה. אתה הבאת תרבות חדשה לתוך הסצנה האלקטרונית. אה, יש מאחוריך קהילה מאוד מאוד גדולה של אנשים. אה, יצא לך לגעת בהרבה מאוד תחומים שגם לא קשורים רק לחיי הלילה, הפקות של ההופעות וכולי, תכף נדבר על זה זאפה וכזה. זאת אומרת, העשייה שלך היא מאוד מאוד רחבה. אתה גם מנטור לאנשים, אתה מלמד אנשים איך להתייעל יותר נכון וכולי וכולי. יש לך הרבה say, וזו הסיבה שאתה גם יושב כאן, אתה גם יודע את זה, אמרתי לך. ואני חושב שיהיה מאוד מאוד מעניין כל מה שקורה כאן בפודקאסט היום, אבל לפני שנתחיל, אתה רוצה לתת את כמה מילים על עצמך, שכולם יבינו במי מדובר? מי שלא מכיר, מדהים. יש כאלה שלא מכירים. ברור. קודם כל, תודה על המחמאות, זה, זה מחמיא לי, ואני רגע אגיד בנוט פשוט שאני לא לבד בכל הדרך הזו, תמיד הייתי אנשים, וגם אני גדלתי על כתפיהם של ענקים שגידלו אותי. ואני גם אתן להם את הקרדיטים פה בתוך השיח, וגם היום אני חלק מקבוצה ומקהילה שלדעתי לומדת מאחוריה, לומדת לפניי כבר בשלב הזה, אז זה ככה חשוב לך כן, להגיד. את זה? כן, חד משמעית. כן. ומתי שהוא עבר אותי? יפה. וזה גם נקודת הצלחה בעיניי, מאוד מאוד גדולה, שצריך לשאוף אליה בבניית קהילה, אנשים מנסים לעשות את זה כזה בכל, לא אורגנית. בכל דבר. בכל שאת, דבר. מה שאתה עושה, שאתה מרעיש בבנייה יותר גדול ממך, זה כנראה נקודה שאתה יכול להגיד. זה אימפקט אמיתי, כן. זה אימפקט אמיתי, וזה גם עונה על צורך, וזה מוצא מקום בעולם שהוא לא רק שלך. בדיוק. אז אני אציג את עצמי כזה, קוראים לי ילעד קורד, מכונה גם קורדי לפעמים, במעגלים מסוימים. לפעמים. לפעמים. <laughs> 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 אני בן 35, כמו שאמרתי, אני דתי לשעבר, גדלתי בבני ברק, אני מנהל פרויקטים, אני יועץ בתחומים של פיתוח עסקי, בעיקר בתחום האינטרטיימנט והבידור. אני מלווה עסקים בינוניים וזהירים ואנשים באופן פרטי כדי להגשים את המטרות שלהם ולהבין מה הם עושים, למה הם עושים ואיך. אני יועץ לארגונים, אני מעביר קורסים לניהול זמן ואני גם עושה הפקות מקור ויזמות ומתקלט בזמני הפנוי. כן, שזה לא מעט, אתה מתקלד די הרבה, זאת אומרת, אתה מכיר כן. את הבמה, אתה, אתה, אתה שם, אתה חי את זה. אני אוהב את זה. אתה חי את זה מכל קצוות, זאת אומרת, גם מהצד של ההפקה, גם מהצד של, של כדי-ג'יי. תשמע, גם זה... פעם יצרתי, בא לי להגיד, אני זה כבר יודע. כאילו זה, זה כאילו נעלם וזה, אבל לפני, יודע. עד לפני 6 או 7 שנים עוד הייתי כותב מוזיקה, לפני עשור גם כתבתי וגם שחררתי במרכבה מיוזיק, והיו קצת כזה נגיעות של הסכמה לעצמי, להגיד שזה כבר לא וויפים וקטעים גמורים. אבל אני חושב שבחרתי מתישהו בצד השני של המוח. כן. כן, יותר להיות ביותר בהגשמה ויותר בארציות, ודיברנו על זה גם קודם, אני חושב שלי לפחות, יש קושי מאוד גדול בלנוע בין שני האזורים האלה. כאילו, פיור קריאייטיב וכזה עולם שכולו אה, ביצוע. מאוד קשה לי, יש אנשים שמצליחים לאזן ביניהם יותר כן. ממני, לי זה קצת קשה, אז בחרתי מתישהו להקדיש את עצמי ל... לה... חרדות הרגילות של ישראל. <laughs> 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 אני רוצה להתעכב על המילה שאמרת מקודם, אמרת אני יועץ, ואני אמרתי שאתה מנטור, <laughs> ויש, זה שתי מילים שהרבה אנשים, נרתעים אה, מהם. כן. <laughs> אתה, אתה יכול להתחבר למה שאני אומר לך. <laughs> נכון? לגמרי. אני חושב שגם יש הבדלים <laughs> ביניהם, כאילו... <laughs> כן, <laughs> סביר להניח שיש הבדלים ביניהם, <coughs> <coughs> אבל אני רוצה רגע שנשים את זה ב, במקום, ואולי לפני שנגדיר את זה, נסביר מה החשיבות. ואיך בן אדם יכול לבחור את המנטור או את היועץ שלו בצורה הנכונה ביותר כי בסוף כמו שאני רואה את זה לפחות מנטור זה בסוף לבחור חבר אותו חבר טוב שאתה יכול להתייעץ איתו. לי, יש אנשים שיש להם את החבר הטוב הזה שהם יכולים להרים לו טלפון זה יכול להיות אפילו כמה חברים בכל מיני נושאים. שאפשר להרים טלפון או להיפגש, והוא ייעץ לי ואני אגיד לו תודה, וזה באמת uh, תהיה העצה הנכונה. מדהים. ולבחור מנטור זה באיזשהו מקום לבחור מישהו חיצוני שממלא את התפקיד הזה, ככה אני תופס את זה. מדהים. אני, אני, אני יכול להתחבר לזה, ואני גם יכול להגיד שיש לזה גם פרספקטיבות אחרות. זאת אומרת, uh, מעגל המלווים, או מעגל החברים-יועצים, או הקונסיליארס כאלה שאתה אוסף לעצמך בחיים, חלקם בתשלום וחלקם גם לא, לאורך השנים. כן. צריך להגיד שלדעתי, uh, כל בן אדם שנמצא באיזושהי ס בצורה כזו או אחרת של הצלחה, או מפגש עם הצלחה ועם עולם קיים, מחזיק לעצמו מעגל של אנשים שומרים להם טלפון והודעות סביב דברים. גם מוזיקאים כן. שולחים נכון. לקולגות, כאילו זה, יש קטע קולגיאלי כזה ויש קבוצות ודיסקורדים שגם עושים את זה בהם. אני מרגיש שהרבה פעמים המנטורים או המלווים שאני בוחר לעצמי, הם יותר אה, בדמות של אבא. Mm -hmm. דווקא אצלי, כאילו, וזה גם קשור למבנים האישיותיים והמטרנליים מהבית של כל אחד. אז אני מחפש מישהו שבדרך כלל ייתן לי בראש. זה המבנה שלי. זה לא, זה לא מה שאני נותן בדרך כלל כמלווה. אבל זה מה שאני מחפש, אז הוא היה בא לי גם לתת שנייה קונטרה לזה, כי, כי ממש לא מזמן נכנסתי לא תהליך ליווי עם בן אדם, וזה בן אדם בן 65, יוצא צבא, אלוף במיל' בצה"ל, סגן אלוף, רב אלוף, אני לא בקיא בזה כבר, סליחה על הזה, אבל כאילו, הוא פשוט נותן לי בראש, כאילו אני יושב, הוא כאילו מוריד אותי עוד יותר, אני גם ככה לקרקע, הוא מוריד אותי עוד יותר לקרקע, ולי לפעמים זה האיבר, אני מסתכל על זה כמו איברים, זה האיבר שחסר לי. ויש אנשים שחסר להם חבר שיעד כן. ודרך אחת, יש אנשים שצריכים ידע מקצועי כזה או אחר והכוונה, יש אנשים שצריכים לראות דרך קדימה, הם לא מסוגלים לראות כמה צעדים קדימה או לראות את התוואי שבו הם צריכים ללכת על מנת להגיע ליעדים שלהם וזה דבר אחר לראות. כמו שאפשר גם שילובים של כולם ולהבין מה אתה צריך. כמו בכל בחירת בעל מקצוע או פרילנסר או ספק, אתה צריך לעבור תהליך של אפיון שמגיע אחרי תהליך של מחשבה. שכולו עסק במהות ובזהות, מי אני, מה אני, מה חסר לי, מה אני באמת צריך, מה המרחק ביני לבין הצלחה. מלווה או מנטור טוב, או יועץ טוב, או מורה טוב אפילו לחיים, זה מישהו שידע להוביל אותך גם את התהליך הזה. כן. הרבה פעמים להגיד לך, זה מה שחסר לך, מותק, זה מה שאני הולך לתת לך עכשיו, לפעמים זה גם לא. לא יהיה לך נעים. כאילו, התפתחות וגדילה זה לא דבר. נכון. כל הזמן נעים. זה הרבה כואב. התערכות וגדילה, זה הרבה פעמים כואב. כן. כואב ומשמח, דיברנו על זה רגע אוף נכון. טופי קודם, על ההבדל בין נכון. אה, פחד והתרגשות. אז נראה לי גם כאב וצמיחה, זה דברים יחסית דומים, כן. ממש מהמבנים הפיזיולוגיים שלנו. אבל אמרת משהו יפה, זאת אומרת, אני אמרתי לך מנטור, מבחינתי זה החבר הטוב שאני יכול להתייעץ איתו, אתה אמרת, אני דווקא מחפש את הדמות, ה... אני מחפש את הסמכות הבאה. אז יש פה גם עניין שבן אדם צריך לשבת עם עצמו ולהבין קודם. אתה יודע, היום אנשים גם מושפעים מהסושיאל. Mm -hmm. רואים איזה פרסומת של מישהו שאומר להם, בוא, אני אלמד אותך, אני אעזור לך, כן. אני אדריך אותך, אני אלמד אותך. בוא, תגדיל את הלידים פה 17, אתה רואה 18 כן, אנשים שכזה. כן, רוצים להצליח במוזיקה, בואו mm -hmm. זה, נעשה לכם תהליך וכולי וכולי, ולפי מה שאני מבין מכאן לפחות, אחד מהדברים מה הכי חשובים זה לשבת ולהבין בכלל מה אני מחפש כדמות, אפילו לפני התוכן. הייתי אומר אולי שאתה צריך את שניהם בתכלס, אם אנחנו באיזה עולם של אינסוף אפשרויות וכל בן אדם צריך גם מישהו שיחזק אותו, וגם מישהו שיקשיב לו כפסיכולוג ומטפל, בן אדם צריך מישהו שיגיד לו איפה הוא טועה כל הזמן, וייתן לו קצת בראש. כן. ואדם צריך, או, או אישה צריכה, שבן אדם יהדהד לו כמה שהוא טוב, ויחזק אותו, ויחזק אותו, ויראה לו את הדרך. יש אנשים שצריכים שיעזרו להם בלהוריד מהם מעמסות. צריכים אאוטסורסינג, צריכים פרילנסר, צריכים מנהלת אישית. כן. אני חושב שאיזשהו תרכובת של כל הדברים האלה ביחד, לא יכולה להגיע בבן אדם אחד. לגמ עכשיו יושבים, אנחנו יושבים פה ומדברים, אבל מאחורי המצלמה הזאת יושבים הרבה מאוד אנשים שמאזינים לנו, צופים בנו. הם די-ג'יים, יוצרים, מפיקים, מפיקים לאחרים, מפיקים לעצמם. מנהלי לייבלים. מנהלי לייבלים סביר להניח, מפיקי אירועים אפילו. לגמרי. זה הקהל שכרגע מקשיב לנו, וחלקם נמצאים בתהליך שאין להם עדיין את המנהל אישי נגיד. או אין להם את הקבוצת תמיכה הזו שהם גיבשו לעצמם ויודעים, או שיש להם, אבל... גם לא את היכולת הכלכלית הרגע לבוא ולשלם על זה תמיד, נכון? נכון? לא תמיד לכל אחד נכון. יש, זה נכון. בסדר. נכון, אבל נגיד אני שם אפילו את היכולת הכלכלית בצד, זה הרבה, הרבה עניין גם של בכלל להבין מה אני צריך. Mm. עוד לפני שאני בוחר לשים את ה... יודע, היכולת כלכלית זה עניין של העדפה, איפה אני מעדיף לשים את הכסף. זה עניין לפעמים של מה אני צריך, מה אני צריך איפה אני חושב שאני חלש, מה אני צריך לחזק, מי אני צריך שיהיה לידי, למי אני יכול לה למי להשאיר את הפרטים שלי בפייסבוק כשאני רואה איזה פרסומת, כן, לא, זאת אומרת, זה החלטות שבסוף הבן אדם מקבל על עצמו. ואנחנו ננסה לדבר היום על כל מה שקשור סביב עולם התוכן הזה של יעילות, אפקטיביות, ניהול משימות, ניהול אישי. מפגש עם יעדים, הייתי אומר. מפגש עם יעדים, זו הגדרה מצוינת, כי אתה יודע, זה בסוף פוגש את כולנו, בטח כיוצרים, בטח כאנשים שלפעמים זה הסייד ג'וב שלהם. או אפילו לא הסייט, אבל לפעמים זה גם הרובי שלהם, אבל כן שואפים להגיע לאיזה מקום של מקצוענות. אז ננסה לפרק את הנושא הזה, וננסה לעזור לכל מי ששומע אותנו, לקבל כלים פרקטיים, אמיתיים, על איך לייעל את עצמם, או איך אמרת, עם היעדים, איך ההגדרה מפגש עם יעדים. איך להיפגש עם היעדים. אני חושב שזה דרך יפה להגיד את זה. מה זה אומר, תכלס, תפרק לי את זה רגע, את העניין הזה של מפגש עם יעדים? מה זה ההגדרה הזו? בקצרה, יעד זה מקום או סטטוס או פוז אם זה הצלחה מדידה כזו או אחרת, אם זה כלכלית, כמות אנשים, כמות מאזינים, כמות שמיעות, חתימה בלייבל כזה או אחר, הופעות, גיגים, גיג פי מסוים שאני רוצה להגיע אליו לאורך תקופת זמן, אז זה הצלחה מדידה, או אם זו הצלחה רגשית כזו או אחרת. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש capable, בעל מסוגלות, אני רוצה להרגיש בעל ערך, אני רוצה להרגיש שייכות. אני חושב שהמרחק... בין איפה שאתה נמצא היום, או אני נמצא היום, או כל אחד ואחת ששומעים אותנו נמצא היום, לבין איפה שהוא רוצה להיות, מהווה מרחק פיזי כזה או אחר, שאותו צריך לעבור. וזה אני קורא מפגש. יש רצון להיפגש עם יעד, יש רצון לפגוש אותו ברמה הפיזית, אבל גם ברמה הרגשית וגם ברמה המנטלית. Mm -hmm. ואת הדרך שצריך ללכת ולעבור, היא לא תמיד רק דרך שעוברים ברמה הפרקטית, זה לא רק רשימת משימות שיש לעשות. כן. הרבה אנשים שנפגשו עם הצלחה בחיים, במיוחד אם זו הצלחה אה, אה, פרונטלית, כמו שהרבה מהאנשים פה מייחלים, עם המאזינים שלנו וגם מאיתנו, להגיע לפרונט של מצלמה, להגיע לפרונט של במה, להגיע לפרונט של אוזניים של אנשים, להגיע לצורות כאלה או אחרות של פרונט בעולם וקדמה. אה, יש תהליך רגשי ותהליך מנטלי שאנחנו נדרשים לעבור, והרבה פעמים אנחנו גם מכשילים את עצמנו. הפחד מההצלחה הוא גדול יותר מאשר הפחד מקשר, אנחנו מכשילים את עצמנו צעד אחרי צעד, אל מול היכולות שלנו אפילו, כנגד האופציות שנפתחות לנו בדרך, כנגד הבמות שאנחנו מקבלים, או אפילו כובשים אותן, אני אוהב את המילה הזאת, כובשים את הבמות בצורה כזאת יפה ו... ומוצלחת, אבל אז רגע אחרי זה יהיה לנו מאוד מאוד קשה להמשיך עם זה, או לא נאמין לעצמנו, או ניכנס לאיזה אימפוסטר סינדרום, מה שנקרא, תסביך המתחזה, שאפשר גם לדבר עליו קצת, מאוד משמעותי בעולם הזה, ולכן כל זה מפ <להגיע> <לשום מקום> באמת, כן. צריך להיפגש עם משהו. כן. זה עניין של נוכחות, זה עניין של... כמו שאני רואה את זה לפחות, אבל רוב המוזיקאים, דבר ספציפית המוזיקאים, mm -hmm. אין להם מושג בכלל מה היעדים של עצמם, כי בסוף נכון. מסתכלים על זה בצורה מאוד מאוד שטחית, של ‫-נכון. החלטתי שאני רוצה לעשות מוזיקה, מבחינתי זה אותו אומן שראיתי באיזה מועדון מנקה, מנגן, אז היעד שלי זה להיות ב... במקום הזה של אותו אומן. נותנות על הבמה הזאת, לנגן, רוצה... לראות מגניב לעשות את הדבר הזה כן. כזה או אחר. אני חושב שקודם כל זאת לא שאיפה שיש לזל כאילו כבר זה כשלעצמו, לא, אני גם לא מ�וזלזל, אני רוצה לבוא ולהגיד שהרבה פעמים שאנחנו באים ולוקחים יעדים כאלה או אחרים, או רצונות או חלומות של אנשים, כאילו אני בתהליכים שלי עם אנשים, אני מרגיש שלוקח לי זמן בכלל עד שהם מודים ברצון הכי בסיסי. כאילו, אני רוצה שיכירו אותי. אני רוצה להיות מוצלח בעיני אחרים. אני רוצה שההורים שלי יגידו לי כל הכבוד על מה שאני עושה. אני רוצה שחברים שלי... יגידו איזה מלך עשית את זה, איזה מלכה כאילו כבשת את היעד הזה שכל החבר'ה שלנו תמיד רצו לראות אותך כובשת, או לא האמנו, או וואטאבר, אני רוצה להוכיח לכולם, הכי, הכי נצ'יניץ' נצ כזה, אני רוצה להוכיח לכל העולם ולאחותו שכאילו I can do that. כאילו. וזה יעד? אני חושב ש... שמעבר ליעד זה רצון רגשי, לפני הכל, יש איזה רצון רגשי מסוים? אני הולך משם, מתחיל לפרק את זה אחורה, קודם כל איזושהי הודעה. התהליך, בואו ניקח את זה יותר, יותר ברור, התהליך שאותו אני מנסה לעבור עם אנשים ולעבור בעצמי כל פעם מחדש, הוא תהליך של הבנה מהו הלמה שלי. לפני הכל, הרבה לפני היעד, כאילו, למה, מה, איך? זהו, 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 זהו ה, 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 המנעד שאני מנסה לעבור. אוקיי, okay, מעניין. במחשבה שלי. מעניין. למה אתה עושה את מה שאתה עושה, אבל לא למה שטחי של כי ראיתי מישהו וזה נראה לי מגניב, כי אני אוהב את הז'אנר. זה מקסים, זה נחמד, זה, זה טוב, זה לא דבר לבטל. אני חוזר אחורה. זה דבר להקיף בעיגול וללכת עוד כמה צעדים אחורה. למה? מה חסר לך בילדות? מה מסלול החיים שעברת הוליד בך ברמת הערכים? מי אתה? מה אתה רוצה בחיים? מה עושה לך טוב? מה גורם לך להרגיש שייכות? מה גורם לך להרגיש משמעות? מה גורם לך ולי להרגיש שליחות אמיתית? תחושת ערך, שיש זכות אמיתית לקיום שלי בעולם הזה. <אז> איזה לגאסי, איזה מסורת, איזה מזכרת, אני רוצה להשאיר לעולם הזה זו מתנה. ויש אנשים שגם הרצון שלהם הוא להקים בית ומשפחה ולהיות בתוך תם משפחתי נעים, בלי לכבוש יעדים, בלי לכבוש במות לזה לגמרי, בסדר. אין, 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 אנחנו חיים בחברה בישראל שהיא דוחפת למציונות, מסוגלות, הצלחה, כולנו יהודים ישראלים, זה אקסטרה על אקסטרה. כן. אבל בהנחה שיש לך את החלום הזה ואת הרצון הזה, בהנחה שיש לך איזשהו חוסר אישיותי, שיש לך איזשהו... מקום שאתה רוצה להיפגש איתו כדי להיות יותר טוב, כדי להיות בתחושת שליחות וקיימות והישגיות ומסיגנות ואיזו מילה שלא נצא להכניס לשם, לזהות את הצורך הזה ואת הרצון הזה בצורה ערומה לחלוטין. אני, למשל, גדלתי בבית מדהים ותומך, שהיו בו כל מיני דברים, מה שהיה לי קצת חסר בו זה בעיית זמנים והתנהלות. ולהיות על דברים, לכן פיתחתי את עצמי כבן אדם שהוא על זמנים, והוא די כאן, והוא כמה שאני יכול כמובן, נמצא בשליטה על הדברים האלה. ובמקביל, הבנתי שאחד הדברים החשובים לי, ואני לא אפרט פה ספציפית, זה להיות בהכרה והערכה חברתית, אבל שהיא אל מול ערך אמיתי. Mm -hmm. אני רוצה לדעת שנתתי ערך, אמיתי, אני רוצה לראות תהליך של טרנספורמציה או שינוי, או משהו שנתתי לבן אדם או לאנשים שמולי, ומזה אני מקבל תחושת שייכות, קיום, ו... אישור, ממש כזה. להטביע חותם כזה. כן, אפילו מעבר לחותם. אני רוצה לדעת ש, שכשאני ואתה ישבנו לדבר ועשינו תהליך, אתה אומר לי בסוף, שמע, זה שינה לי את החיים, זה עזר לי. כן. זה גורם לי להרגיש שעשיתי משהו טוב באמת, עם, ה, עם הזמן ועם החיים שלי. לגמרי. וברגע שאני מבין את זה, וכל אחד יכול להבין את הדבר הספציפי שלו. אתה, כמה דברים הספציפיים, אתה למה המדויקת שלו. זה בסוף משפט כזה. אז איך בן אדם מבין על עצמו, נגיד? הוא שואל את עצמו הרבה פעמים למה. אבל כל, יש הרבה שישמעו את זה עכשיו, <אח> ויגיד, עזוב אותי מלמה, ולחפור פסיכולוגית למה היה לי בגיל חמש, למה? כי אני רוצה לעשות מוזיקה, אני רוצה ללכת לנגן במועדון, ובלאגן, וחברים, ובחורות, ו ובחורים. אתה מבין? יש הרבה כאלה, כאלה שישמעו את זה, פעם, זה ככה. כזה כמו נאב פאם, כי בא לי שיהיה לי כיף. כן. זה גם קול, זה גם קול. אבל זה הולך להציב יעדים שהם מסוימים, צריך להבין את זה. אם אני אומר, המטרה שלי זה to have fun, לגמרי קול, אנחנו בתחום ההובי. Mm -hmm. אתה בתחביב, זה לגמרי בסדר, אתה יכול ליצור, אתה יכול ליהנות, אתה יכול להגיע ליעדים הפשוטים וה... והמקסימים האלה של ליהנות עם חברים שלי, לראות אנשים כזה במעגלים מסוימים, באיזה גודל שאתה לא מדמיין בראש. נהנים מהמוזיקה שלי, אולי להיות על במה אחת או שתיים בחיים, וזה לגמרי סבבה. אני כשהבנתי שהתהליך שאני רוצה להגיע בו להכרה עם המוזיקה שלי, הוא תהליך שבא לפצות על דברים לצורך העניין שהם לא רלוונטיים לי יותר, הגעתי לנקודה שבה זה הספיק לי. אמרתי פה, הספיק לי, הייתי על כמה במות שרציתי להיות, קיבלתי אימפקט או מענה מכמה אנשים בסביבה הקרובה שלי לגבי זה שאני טוב ואני עושה את מה שצריך לעשות, וזה הספיק לי ועברתי לדברים אחרים, שזה גם בסדר לגמרי. אבל אם אתה רואה שאתה מתחיל לשאול את עצמך, עוד פעם למה ועוד פעם למה על הדבר הזה, ואתה אומר, אוק כי אני חושב שברמות הגדולות ביותר, יותר אנשים יוכלו להיחשף למוזיקה שאני עושה. למה? כי אני חושב שיש לי מסר אמיתי להעביר לעולם ברמה המוזיקלית. למה? כי אני חושב שעם המוזיקה שלי אני יכול להעביר אנשים, טרנספורמציה רגשית בעולם שכולו כאב. למה? כי גם אני סובל, ומוזיקה ריפאה אותי, ואני רוצה להעביר את אותו דבר לאחרים. אם הגעת לרגע הזה, לתובנה הזאת... מה הרגע הזה? מה, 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 מה זה הלמה האחרון? מתי מגיעים? בדרך כלל, אבל למה? בדרך כלל שזה... שנהיה לך ניצוץ כזה בעיניים וחצי דימה. ואתה מבין שאין לך יותר מה לשאול אחורה. כאילו, אתה מבין מה אתה עברת, ואיך אתה רוצה לקחת את מה שאתה עברת, ולאבד אותו בעין קדימה לעולם. כן. לתת את אותו הדבר שעברת, או שלא עברת. יש את הסיפורים הקלאסיים האלה על ילדים הודים שהגיעו מעוני מאוד גדול, או ילדים אפריקאים שהגיעו ממקומות בלי מים, ועוברים תהליך ענק של התפתחות ומוביליות כלכלית כזו או אחרת, ומביאים פתרון ענק להתפלת מים באפריקה. או פותחים מכללות ובתי ספר כמו ברפוד קולג' כאילו, שבאים לתת להרבה אנשים ידע כדי שהם יוכלו להתקדם ולצאת מהקאסטות או מהנקודות שבהם הם התחילו את החיים. ושם זה מאוד ברור, נכון? אתה כאילו עובר משהו בתור ילד, אתה מפצל על איזשהו תהליך כזה או אחר, אתה מצליח להגיע למסיגנות והצלחה ואתה רוצה לתת את זה לעוד אנשים. הרצון לתת את זה לעוד אנשים, הוא יהיה הפשן והדרייב שלך, כדי להדהד ולהיות בתוך ההצלחה הזאת עוד פעם ועוד פעם. זאת אומרת, אתה תגיע ליעדים שלך כי אתה מבין שאתה אתה רוצה לתת משהו לעולם, כן. או שאתה זה... רוצה לקבל משהו מאוד עמוק, זה אותו דבר כמעט. שיש לזה משמעות. כן, זה משהו שופך את אמיתי... זה למשמעותי כן. בעצם. כן כן כן, אבל... כן, כי זה אגו בסוף, בסוף זה אגואיסטי, זה חייב להיות אגואיסטי. אתה חייב לקבל משהו מאוד ברור, אין נתינה ללא קבלה לדעתי, אתה רוצה לקבל, גם כשאתה רוצה לגרום לעולם לעבור תהליך כזה או אחר, או אתה רוצה לעזור לבן אדם כלכלית, יש פה איזו תחושה מאוד ברורה, רגשית, שאתה רוצה להיות בה. וזה מצוין, תקיף את זה בעיגול, תכתוב את זה על דף גדול, שים את זה באולפן, וזה יגרום לך לסיים את הקטעים. וזה יגרום לך לעשות שיווק. כמו וזה... מה, נגיד, תן לי את המשפט <laughs> הזה שיהיה תלוי לאותו בן אדם באולפן, אני רוצה... <laughs> לה... אני רוצה לייצר מוזיקה כדי להעביר אנשים, אנשים תהליך של ריפוי. אני רוצה להגיע לסאונד המדויק ביותר, שיגרום לאנשים לחוות את אותו רגע שאני חוויתי כשהייתי ברחבה הזאת בגיל 17, והבנתי שיש לי מקום משלי בעולם, שיש לי איפה להיות שייך. כן. אני אומר דברים שהדהדו לי גם בתור ילד, אז מאוד קל לי להזדהות איתם. <laughs> ואני חושב שכשאתה אומר את זה, אז אתה מרגיש כזה בסוף המשפט, איך זה כזה... זה נעצר, אתה עוצר שם רגע, כן. מהדרייב הרגיל של הדיבור שלנו, אתה עוצר כי ברור לך שיש שם נקודה, והנקודה הזאת היא, היא מצוינת, זה, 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 ה... זה סוף הדרך, כן. זה, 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 זה התחלה זה... שלה, זה... כן, זה... כן, זה הסוף של, הת... של התהליך של כן. ההבנה, זה הזמן לכתוב את המשפט הזה על הקיר, לחרוט אותו ב-CNC, כאילו, לשים אותו על הקיר, ככה באולפן, כאילו אני רוצה לייצר את המוזיקה הכי טובה שאני יכול, ולהגיע לכמה שיותר אוזניים ולבבות, כדי שעוד אנשים יחוו. תהליך אמיתי של אה, אה, ריפוי, כמו שאני עברתי כשאני הייתי ילד. Mm -hmm. פעם. אתה לא תפסיק ליצור. מדהים. הרבה זמן. אז אמרת למה? Mm -hmm. אה, מה? ואז מה? מה, מה זה אומר? Mm -hmm. אז אם הבנתי שהמטרה שלי להעביר אנשים לצורך העניין, תהליכי ריפוי בעזרת מוזיקה, אה, או אני רוצה להעביר אנשים, אה, במקרה שלי למשל, תהליכי זהות ומהות, על מנת לגרום להם להגיע להגשמה, ולגרום להם לפגוש מטרות ולעשות יותר טוב בעולם, להדהד עוד ועוד טוב ועוד עשייה חיובית, אה, אז השאלה היא מה אחר okay. כך, והמה הוא סוג של כלי. אני אבחר את הכלי הרלוונטי לעכשיו, לבן אדם מסוים זה יהיה ליצור מוזיקה בז'אנר מסוים ואחר כך בז'אנר אחר, יותר מתחבר אליו או שיותר קומוניקטיבי באותה התקופה, ליותר ויותר אוזניים ואנשים. הרי בעיניי ז'אנר וסאונדים וסינתזות ובחירות מוזיקליות וגרובים כאלה ואחרים, הם מדיומים, אמצעי להעברת מסרים, בסופו של דבר נכון, ואומנים טובים עוברים בין בז'אנר לאורך השנים, אבל שומרים על אותו המסר, על אותו הסיפור המוזיקלי, באסתטיקה. אז אני חושב שבאיזשהו מקום אתה יכול להחליף 70 ז'אנרים, אתה יכול להחליף 75 תפקידים, אתה יכול להחליף פוזיציות, לעבור בין חברות, אתה יכול להיות מנהל שיווק של אלף גופים, אבל אתה יכול למצוא את הערך המרכזי של הלמה שלך ואת מה שאתה רוצה להעביר בכל אחד ואחד מהמים האלה שאתה תבחר בהם לאורך הזמן, ומה שמתאים לתקופה ולך ולגיל ולכסף ולכלכלה ו... אלף דברים, יש פורמט בסך הכל הדבר, זה המה. והאיך, זה כבר בוא נהפוך את זה למשימות, בוא נשים את זה על גאנט, בוא נראה איך עושים את זה כל יום, מה הרוטינה, מה מחזק אותי, ושם אתה כבר בוחר מנטור על האיך. אתה גם בוחר מנטור על הלמה, ואתה גם בוחר מנטור על ה... על המה. Mm -hmm. בעיניי, יש ערך לכל אחד מהם. אני מאוד מאוד ב, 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 בלמה שלי, הרבה הרבה מאוד, ואני מרגיש ששם הדמות הבאית עוזרת לי מאוד. להבין למה אני פה, ולמה בדיוק אני... רוצה לעשות את מה שאני רוצה לעשות, או עושה כבר את מה שאני עושה לפעמים. אנשים מגיעים לתהליכים גם אחרי שהם כבר עושים עלי זמן. כבר רצים, ואז הם כזה, רגע, למה אני עושה את מה שאני עושה? כן. כאילו, איבדתי דרייב, כאילו, ממרום הפסגה, הרבה mm -hmm. אנשים בפוזיציה שלך. אני, לא, אני, אני, אני חושב שאנשים לא בוחרים אה, יועץ או מנטור, כי הם שואלים את עצמם, למה אני עושה את מה שאני עושה, הם לרוב עושים את זה כי הם אומרים, אני צריך משהו, אצליח, לא עובד, ידיד, משהו, משהו לא עובד, עובד כן. משהו לא מתקדם, אני צריך כן. עזרה. אני צריך... שרברבות. כן, אני קורא לזה, צריך רב. ואז, ואז מלווה או מנטור טוב צריך לבוא, וכמו סקרינינג, לבוא ולעבור עליך כזה עם הדבר הזה שמסתכל בדרך קירות ורואים נזילות, כן. ולהגיד הנזילה שלך היא פה, הנזילה שלך היא שם, בדרך כלל זה לא יהיה ב... בדרך כלל זה לא באיך. האיך הוא תוצאה של למה, והמה הוא לא כל כך רלוונטי לזה אפילו בעיניי. כאילו תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה, זה לא משנה, כל החיים שלך... מעלמה, כן, הכל מתחיל מהלמה, אתה אומר. כן, הכל מתחיל מהלמה ונגמר בערך, אבל, אבל האמצע הוא אותו דבר, אתה תהיה בזוגיות שלך, הרבה פעמים אותן בעיות יהיו בהכל כזה בזוגיות שלך, ביצירה המוזיקלית שלך, בדרך שבה אתה קם, בדרך שבה אתה הולך לישון, בצורה שבה אתה אוכל, זה תמיד יהיה רחב כזה, נכון? אנשים עוברים תהליכים כזה רוחביים על הדברים האלה בעיניי. כן. אז אם אני צריך כאילו שנייה לסכם את זה, זה כאילו, כי זה סופר ארוך ועמוק, ואפ במפגש ראשון שלי בליווי עם בן אדם, גם אם הוא ארבעה מפגשים או גם אם הוא עשרה, אני אקדיש בין שעתיים לארבע, זאת אומרת שני מפגשים אפילו, רק לדייק למה. ואם לא נגיע לנקודה שבה שנינו מרגישים שרגשית אנחנו בנקודה הזאת עכשיו, וברור לנו בדיוק למה הבן אדם רוצה לעשות את מה שהוא עושה, ואני אאמין לו והוא יאמין לו, ושנינו נרגיש ביחד את ההדדיות הזאת, אין סיבה להתקדם משם. מדהים, מדהים בעיניי, להגיע לנקודה הזאת זה פריצת דרך. מי שמצליח לשים את היד שלו על ה הלמה... זה פריצה דרך. ואם לא, אז אני מבין שאני כנראה לא הבן אדם המתאים בשבילו. כן. שזה גם בסדר. או שזה לא הרגע המתאים בשבילו. או שלי עדיין אין את הכלים. או שהוא צריך להתפטר מהמקצוע. לא סתם. כן. עזוב, זה לא... מה. זה פשוט לא זה. תראה, דיברנו על זה גם הרבה פעמים אני ואתה. אתה עושה המון המון דברים. נכון. נכון? הנה, אני מחליף את הכיווניות. כן, ככה. שליטה. אני מחליף טיפה. אתה עושה המון המון דברים, אני חושב ש... בתחום הספציפי שבו אני אדבר עליו, שזה עולם של יותר של שיווק ודברור של מסרים ואריזה של תכנים בצורה כזו או אחרת, אתה מקפיד על סט ערכים מאוד ברור, גם בבחירת האנשים והלקוחות והגופים שאתה עובד איתם, וגם בצורה שבה אתה רוצה להעביר את המסרים, וגם ביום-יום ובהתנהלות האישית שלך מול <אח> הבני אדם עצמם. אתה לא תעבוד במקום שהוא לא נכון בעולם הערכים שלך, אתה לא תמכור או תקדם מוצר שהוא לא רלוונטי לך, ואתה לא אה, תהיה במקום שאתה לא מאמין בו. וזה נובע מתוך ערכים מסוימים שאתה מבין אותם, גם אם לא כתבת אותם על דף. נכון. אני חושב שהרבה אנשים שהם uh, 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 מצליחים לקיים מקצועיות תקינה בעולם הזה, נמצאים בדרך הזו. ואני אומר תקינה, כי בן אדם יכול להצליח בטירוף ולעשות אינסוף כסף, אבל הוא יכול להזיק לעצמו, להזיק לעולם, להיות בדרך לא נכונה ולהרגיש בסוף חייו, uh, או באמצע חייו, שהוא uh, מה שנקרא ריק מתוכן, כן. או ריק מערך. השאלה אם, uh, לא בדקתי את זה אף פעם, אבל השאלה המעניינת היא האם היוצרים, או אפילו הדי-ג'אים, או המפיקים שיושבים בצד השני, מנסים עם עצמם לחשוב כל כך עמוק ולהבין שמה שהם עושים, יש לזה משמעות כל כך כל כך עמוקה. אני חושב שאם זה לא נאמר עד עכשיו, אז זה הזמן לשנינו להדהד להם את זה, ולכולנו בטירוף. כאילו, לי לקח הרבה שנים להבין שאני לא רק מפיק מסיבות, אלא אני נותן לאנשים רגעים מאוד משמעותיים לחיים שלהם. אני עוזר בלייצר מרחב שהוא מרפא בדרכו שלו, חולאים. של החברה המודרנית, פשוט yeah. ככה. ואם בן אדם פה ויוצרת ויוצר לא מבינים, או מפיק אירועים, או מנהל לייבל, או מלווה אומנים, לא מבינים שמה שהם עושים הוא בעל אימפקט משמעותי בעולם הזה, אז אני אגיד את זה במשפט הכי פשוט. בעיניי, בתקופה הזו, בחברה שלנו וספציפית בישראל, הדבר היחיד שמרפא אותנו בצורה כל כך מהירה ובעלת אימפקט, זה תרבות ומוזיקה. זה הסיפור. כן. מפגש עם צלילים, מפגש חושי, מפגש עם רגשות, דרך חושים, דרך חוויות. ואנשים שיוצרים מוזיקה היום בבית ומחפשים רק למצוא את הבמה ורק למצוא את ההצלחה, יהיה להם מאוד קשה או למצוא אותה באמת, או להרגיש מלאות ושלמות ברגע שהם מוצאים אותה. אבל אם הם רק ייקחו שעה או שעתיים מהחיים שלהם ויקחו דף ועט, או יקליטו את עצמם, מדברים, או ימצאו מישהו להדהד את זה איתו, או יבואו למישהו לסשן אחד אפילו. ורק ידייקו טיפה את הסיבה שבגללה הם עושים את זה, ויבינו איזה ערך עצום יש למפגש שלהם עם העולם האמיתי, ברגע שהם אמיתיים וכנים ונכונים ובאמונה ובהשראה מול מה שהם עושים, הם יעופו באוויר. הם יתפוצצו מהשראה וממלאות, והם יבינו בדיוק מה הם עושים, וזה ייתן בעיניי, וזו הסיבה שאני גם עוסק בזה כל כך הרבה, זה נותן דרייב ופשן, כי לכתוב משימות על דף, זה אחלה ולקום כל בוקר לעשות אותם זה עולם אחר לחלוטין. נכון. <עש> וזה <עש> גם הולך, הולך מאוד יפה בסוף, אתה יודע, אני אומר את זה גם כאי שיווק. הבידול הזה שאתה מייצר עם עצמך, אותו למה, מייצר גם בידול שיווקי בסופו של דבר. נכון. הוא הולך איתי אחרי זה לשיווק ולמסרים נכון. ולווידאויים. נכון. סיפור שלי שאני מגיע להפקות ולקהל ו... נכון. זאת אומרת, זה, זה, זה מהדהד קדימה גם בצורה מאוד יפה ושלמה כשאתה עושה את זה. כן, גם בחברות ענקיות, זה מה שקורה שם, תהליכי yeah. בידול ו, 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 ומיתוג, מיתוג, דרי, בידול דרך מיתוג. זה מיתוג בתא. זה מיתוג בתא, זה, כן. זה בידול דרך מיתוג. בצעית, השוני, כן. השוני פה זה שאתה עושה את זה על עצמך, בחברות עושים את זה על החברה, אז מסתכלים על זה בצורה טיפה יותר קרה. כן, USP, כאילו Unique Selling Point, לכאורה אוהבים להגיד את זה. או כאילו אתה הולך המרקטינג. לסיפור חיים שלך, ולעבר שלך, ולטראומות A... שלך. המפגש בין שניהם בעולם המודרני שמוכרים לך מוצרים זה מה שנקרא StoryTelling. נכון, <אז> אנשים אומרים לך, בוא נספר את הסיפור האישי שלך, על מנת להדגיש את הבידול הספציפי שלך, <אז> ואת ה-Unique Selling Point, הדבר הספציפי שאתה מוכר, ולמה הוא שונה מכולם, ולמה לקנות דווקא ממך וכולי וכולי <אז> וכולי. <אז> זה מעולה, זה פלסטר, זה פלסטיק. כן, בעולמות היא... השיווק חלק מזה גם מומצא. זה, גם זה מומצא וזה פלסטיק ואתה בונה פרסונה וזה יפה, אבל כן. כשמנהיג כש... אמיתי של חברה, בוא נלך על תאגידי ענק, אפל, סבבה? אוהבים? יש סרטון יוטיוב ממש מגניב, אני יכול לצרף אותו ולשלוח, שמראים בו את ההבדל בין אפל לבין חברות אחרות, אוהבים מאוד. עם העיגולים? עם העיגולים. Mm -hmm. הם בדיוק עושים את זה, הם אומרים קודם כל, וואי, <אכל> למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים תמ בזווית אחרת, חושבים קריאייטיב. יש שם איזה תהליך, ואני לא רוצה לצטט את הסרטון הזה אחד לאחד, כי נשים הוא... נשים אותו בתיאור של, של הפודקאסט, נכניס את הסרטון הזה. הוא פשטני מאוד של כל מה שאמרנו. אני את השם של הבחור, אבל אני... אני אביא את... לך את זה גם, כן. זה פשטני מאוד, אבל כשאתה מבין למה אתה עושה, או חברה מבינה למה היא עושה את מה שהיא עושה, מה המהות הספציפית, מה הזהות, מאוד קל לה להיות בשליחות ולייצר בידול. כן. ונגענו שנייה במרקטינג. וזה זה זה הולך זה, לשום, זה, כן. זה זה כאילו מרקטינג זה פלסטר כשאתה לא עושה את מה שאתה עושה נכון כשאתה בא ואומר אני צריך יועץ מרקטינג או אני צריך חברה או אני צריך ללמוד שיווק זה כי אתה לא הבנת לא הבנת למה את עושה את מה שאת עושה ולמה חשוב שתגיעי לכל כך הרבה אנשים עם מה שאת עושה בצורה מלאה נכון. אז את עוצרת בדרך כי לא את לא יודעת על מה לדבר מתי לדבר את לא מרגישה מלאות לדבר אתה מרגיש שאתה עובד על כולם משקר לא אותנטי כשתבין שאתה צריך להגיע לכמה שיותר אוזניים כי מה שיש לך. לתת להם זה מסר של רפואה ותקווה. חשוב, מה זה חשוב? מהותי לחיים האלה. רפואה, אין, אין, אין משהו יותר חשוב כרגע נכון. לעשות. אם אתה מבין את זה, אתה לא צריך יועץ שיווקי, אתה צריך להתחיל לכתוב. אחד, <laughs> צריך לצלם את עצמך, טוב, לדבר. כן, כל אחד והפורטה מדיום שלו, מה שנקרא. כן, וזה הופך את השיווק שמפחיד כל כך הרבה אנשים. אתה יודע כמה זה מפחיד אנשים? בטירוף. אומנים במיוחד. בטירוף. בקורס מפיקים של אודי, השיעור הרביעי, אני מביא הרבה השיעורים שם, השיעור הרביעי נקרא מי מפחד משיווק. כן. חצי שיעור עוסק באימפוסטר סינדרום, שזה בגדול תסמין שאומר שכולנו מרגישים תמיד כאילו אנחנו שקרנים ומתחזים. וזה ברמות הכי גבוהות, כל בן אדם מרגיש ככה. גם אנשים שכתבו ספרי, ספרים רבי מכר וגם איינשטיין כזה מרגישים בסוף שהם לא עשו כלואים בחיים שלהם. אז כאילו, אתה צריך בעצם להבין שזה כולם מרגישים את זה, ואז לצאת החוצה למרות זה. אז חצי שיעור אנחנו רק על זה, ואז אנחנו כל אחד משתף למה הוא מפחד, ורק עצם העובדה שהוא משתף לא מפחד גורם לו כבר להיות כזה. באמת? חצי מהאנשים מרגישים וואי, אני לא... מה זה חצי? כולם. אני לא מגיש על עצמי את זה. בכלל? וואלה. אני בחצי מהזמן מרגיש את זה, חד כן, משמעית, בטח, ברור. אני אחשוב על זה. ברור, איזו אני שאלה. אני אחזור את הנקודה הזאת, זה מהר. כן, מעניין. ואם לא, אז אני מרגיש שאני צריך לפצות על זה מאחורי הקלעים בערימות של שעות והשקעה ואקסטרה ידע, לדייק את מה שאני עושה מלא ולהרגיש הכי טוב, ואוטוריטה בתחומי, כי אחרת אתה מרגיש שאני משקר. כן. נכון? וזה גם כאילו עידן כזה שהכל נהיה בעוד יותר פייק, אז כאילו זה עוד יותר מרגיש שאתה צריך לפצות על זה, לבוא ולהגיד, לא, אני, אני בדיוק יודע על מה אני מד <laughs> <laughs> <מאף תחום. laughs> <laughs> וגם מדעים מדויקים הוא זה... הוא יודע על מה הוא מדבר, ממהלך עינו, מניסיונו, בדעתו, אתה יודע, כאילו... כן, מניסיון חייו. מניסיון חייו, כן, כן. זה בסוף <אז>... מבוסס על למידה ותהייה, ואתה אמור להיות מוכן תמיד לטעות, אז למעשה אתה אף פעם לא בדיוק... כולנו כאנושות לא נמצאים אף פעם בסוף הדרך של שום תהליך הבנתי... נכון. כזה או אחר. עובדות זה משהו שהוא קבוע בזמן. נכון. למיטב הבנתי, אם נהיה טיפה אפילו ספיריטואליים, אפילו קצת, אז זה... עוד יותר שם. אז זה פת זה מאוד מאוד קל עכשיו שאני חושב, כן. כי רציתי לפתוח איתך עכשיו סשן על איך תכלס מנהלים נהיים יעילים, נהיים אפקטיביים, אבל כשאתה פורס את זה, כן. אז, אז זה, זה כמו ווייז כזה, כן. זה נותן כן. לך... אבל לא מערבב את הסשנים, זה שני אנשים אחרים בראש, זה שני אנשים אחרים ב, במשרד שקוראים לו אני. תסביר? כאילו, יש שלב רגשי, פסיכולוגי כמעט, אישיותי, של להבין למה. אתה מבין את זה, ואז אתה עוזב את המשרד, הולך הביתה, חוזר לאדם אחר, ואז הוא אומר, אה, זה הלמה? אמרו לה, הנה הפרויק כן, כי זה ברור, כאילו הנה יש פה את, ה, את, ה, את הסיבה, והנה התוצאה, כאילו רק שנייה, רק לעשות את הקו, כאילו. התחיל ניווט. כן, גם אתה יודע, אני רוצה לבוא ולהגיד שאחד מהכלים מה המדהימים היום, ברגע שאתה מבין למה ואתה יודע מה, או לאן אתה רוצה להגיע, מה הם היעדים שלך, אחד הכלים המדהימים זה ChatGPT GPT, וקלוד, כאילו ו AI. אה, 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 צ'אט, כאילו צ'אט AI, בעקת כאילו. פה מלא שם, כן. תסביר איי איי, צ'אט GPT זה אחד האיי איים החזקים של אופן AI, קלוד זה מתחרה מדהים שלו שעובד היום, גם קו פיילוט של מייקרוסופט עושה את זה בצורה מדהימה, אה, ופאי זה ה-personal assistant, כאילו מחליפה של סירי, אה, הכי טובה ואלקסה הכי טובה כרגע בחוץ, היא פחות משנה בחוץ. פלאים, היא אונליין, היא בחינם, היא עושה הכל, לכו תדברו איתה, היא תתכנן לכם חופשות והיא תבדוק לכם מרקט ריסרצ' של מוצרים ואיפה אתה רוצה לקנות מה שאתה לא רוצה לקנות. גם את זה, גם את זה נכניס לתיאור ביוטיוב, תחפשו את זה ביוטיוב. חובה לא להישאר מאחורה גם, כן? זה לא שיחה על AI, הייתי חופר על זה מהמעט שיש לי. אם זה כלי שיכול לעזור, אז אני בעד. אז אני אבוא ואגיד, בקונטקסט שעליו דיברנו, אם אתה יודע למה אתה עושה ואתה יודע לאן אתה רוצה להגיע, AI יעשה ל� כן. כאילו, I'm an ad, my goal in life is to bring, כאילו, אני רוצה להביא בעולם הזה יותר ויותר רפואה דרך המוזיקה שלי ליותר ויותר אנשים. Mm -hmm. אני יוצר ז'אנר כזה, אני יוצר ז'אנר אחר, ההשראות שלי עם אומנים כאלה ואומנים אחרים, התרשמתי מעולמות השיווק שלהם, מרגש אותי להגיע לבמות גדולות, וכולי וכולי. היעד שלי הוא א', ב', ג', ד'. כיום יש לי א', ב', ג'. מה עליי לעשות <laughs> כדי באמת, להגיע ליעד? באמת? אתה, אתה מקבל תשובות? מדהימות, אחי, גם. באמת? לגמרי. בחיים לא ניסיתי את זה. באמת? <laughs> לא ברמות האלה. אני מראה בקורס... אני יכול לבקש ממנו שיתרגם לי, אני יכול לבקש ממנו שיוציא לי איזה נתון מדעי. אני מתכנן איתו אירועים, אני מתכנן איתו קריאיטיב. אבל להשפיע על החיים האישיים שלי, על היעדים האישיים שלי, ולקבל ממנו עצות? וואו. מה זה עצות? אני חושב שהקו בין שתי נקודות הוא תמיד קו ישר, כן? וכולם הלכו בדרך שאתה רוצה ללכת בצורה כזו או אחרת. בלי להוריד אף אחד מאיתנו לשום מקום של חוסר מיוחדות, כן? אבל... כולם הלכו בדרך, כולם הלכו מ-A ל-B, כולם רצו להשיג מטרות, כולם בנו בתים, כולם הקימו פרויקטים. לגרום לעסק המוזיקלי שלך להצליח, או לפתוח פלאפל ולגרום לאנשים לבוא, זה רחוק בהרבה הרבה תחומים, זה גם קרוב בהרבה הרבה תחומים. כן. יש שם שיווק, יש שם הבנה של מוצר, יש שם unique selling point שאתה צריך לייצר, יש שם רפטטיביות כזו או אחרי שאתה צריך לעשות, יש שם מסוגלות, יש שם למידה, יש שם ליהוק של אנשים, נכון? יש שם בחירה בשותפים או לא בחירה אם זה מעורב, אם זה דברים אישיותיים, אם זה דברים רוחניים, קניין רוחני לכאורה, יצירות כאלה או אחרות, או אם זה בריק אנד מורטר, לפתוח מסעדה. מה שנקרא, בסוף זה, זה אותו דבר. ריטל ולעשות מוזיקה, סיים סיים. כאילו, צ'אט ג'י פי טי יודע מה כולם עשו כבר בתהליך הזה. הוא קרא את כל המחקרים של כל מי שהסביר לאנשים בסיטואציה שלך, מה הם צריכים לעשות. אוקיי, אז זה דרך נגיד מעולה לקבל רעיונות וכיוונים על תהליכים וכולי וכולי, אבל איך בסוף... בסוף צריך לנהל את הדבר הזה. כן. וחלק מהעניין שלך זה שאתה גם למד ממש עניין של ניהול כן. ואפקטיביות, כן. נכון? כן. או שתקן אותי. לגמרי, אנחנו עושים, אה, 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 בתחילת הדרך אנחנו עושים למה, אחר כך אנחנו מדייקים מה, זאת אומרת מה הם הדברים שהובילו אותי להגיע ליעדים שהגדרנו ביחד. כן, אמרנו אני רוצה להביא יותר בשורה מוזיקלית לעולם כדי להביא לאנשים יותר רפואה, או להגרום יותר אנשים להיפתח לז'אנר מסוים, כי הוא גרם לי להתרגש, ואני רוצה להרגיש. תחושה של קהילתיות סביבי, לצורך העניין זה ממש מה שהוביל אותנו בפיוז'ן קלצ'ר, mm -hmm. בתחילת הדרך לפני 11 שנים, עוד ועוד אנשים שאוהבו את הדבר הזה. מה אני אעשה אירועים, מה אני אצור ז'אנר כזה או אחר, מה אני אכתוב כזו וכזאת מוזיקה, מה אני אעשה קולאבים, אוקיי? Okay? איך מאוד קל לפרוט את המשימות. זאת אומרת, אני צריך לעשות, זה מאוד קל, צריך לעשות שיווק, צריך לעשות כתיבה, צריך לעשות תוכנית ריליסים, אני צריך... Uh, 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 להשקיע ככה וככה שעות באולפן, צריך להשיג ככה וככה ידע, צריך לעשות ככה וככה קונקשנים, ואני בטוח באמת שמי שיראה את הפודקאסט הזה ספציפית, ועוד אין סוף חומרים שיש בעולם, יקבל המון השראה, והמון עולמות תוכן לגבי מה הוא צריך לעשות, ומה נכון או לא נכון לעשות. את כל הדבר הזה אתה צריך לקחת, לרשום אותו מסודר. משימה אחרי משימה. שלב אחרי שלב. לעשות reverse engineering, חשיבה אחורית, מהנקודה הסופית שבה אתה רוצה להיות. ועד לנקודה נקודה שאתה בנמצא היום. אני היום מנגן ל-200 אנשים במסיבות חבריות, אני רוצה לנגן בטומארו לנד. שנה לפני טומארו לנד, איפה אני? Mm. שנה לפני זה או חצי שנה, אני לא רוצה להרחיק אנשים שנתיים מהיעדים שלהם. ברגע שאני מבין את הצ'ק פוינטים ומבין את רשימת המשימות שעליי לבצע, אני צריך להתחיל לעשות בהם תעדוף. מה היום, מה מחר, מה אחר כך, זה אובייסלי קורה לפי זמן וקורה לפי שלבים. זאת אומרת, לפני שאני מוציא אתר, אני צריך פרסקיט של תמונות. Mm -hmm. לפני שאני עושה פרסקיט של תמונות, כדאי שאני אלך להתגלח, למצוא צלמת, נכון? כן. ותהליך מבני כזה של מה תלוי במה. אז ללכת ליעד הסופי, סופי ללכת סופי סופי, ולהתחיל לדפדף אחורה. מבינים למה, מבינים מה? שמים יעדים סופיים, מתחילים לדפדף אותם אחורה, עדיף על ציר זמן מול יומן של שנה, שנתיים קדימה, להסתכל ולתכנן. כן. מהשלב הזה, מאוד קל לנו לפרוט את המשימה הבאה. שיש לנו לעשות מחר בבוקר, עוד שבוע, אתה רוצה אה, להגיע ליותר ויותר מקומות שבהם אתה מתקלט, אתה צריך ככל הנראה לייצר רשימת המקומות שבהם אתה רוצה לתקלט. זאת. זאת המשימה הראשונה שלך. מקדים אותה, לפתוח את הגוגל, או לפתוח את הפייסבוק, או להתקשר לחברים שמתקלטים. תשיג את הידע, תשיג את הדבר בכל דבר. אחרי זה, אתה צריך לשים את הכל בתוכנת ניהול משימות. לא רוצה לזרוק שנייה עדיין שמות, עוד רגע נגיע לזה אם אנחנו צריכים, מה שנקרא להיכנס לאוננות על, על פרודוקטיביות, אני אש זה, yeah. זה, זה, זה הכיף שלנו. Yeah. אחרי ששמת אותם שם, אתה צריך לקום כל בוקר ולעשות את מה שתכננת ביומן. צריך כל שבוע, או פעמיים בשבוע, לדייק את המשך היומן שלך בשבוע הקרוב. צריך כל חודש להסתכל על התוכנית השנתית ולהגיד, לשם אני אמור להגיע. צריך כל שלושה חודשים, או חצי שנה, או חודשיים, תלוי בעסק ובך, להסתכל על כל התוכנית השנתית ולבדוק אם היא דורשת עדכון. Mm -hmm. ולהיות במעקב על הדבר הזה. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה? אני עושה את זה בשילוב עם שתי אה, אה, מישורי ניהול מרכזיים. אחד הם נקרא רשימת משימות ותעדוף, והשני נקרא יומן. Okay? הפרספקטיבה הבסיסית ביותר אומרת שאנחנו מנהלי השקעות של המשאב היחיד שניתן לנו בחיים, שהוא זמן. Okay. יש לך רק זמן, ואתה גם לא יודע כמה. זה הסיפור. לא כסף, וגם בריאות זה פונקציה של זמן. נכון. זה, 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 זה הכל, הכל סביב זה. יומן, הוא הרפרזנטציה, הוא התצוגה הברורה ביותר של הזמן שלך. אין משהו יותר קרוב לזה כרגע בעידן המודרני. כן. אתה רוצה לראות את הימים, ואתה רוצה קודם כל לנטרל מהם את כל הזמן שאין לך. שינה, אוכל. סופי שעבר, מפגשים, בסדר, חופשים, הורים, מה כן, כן. אקסטרה באפר פה, קצת בלטץ שם, טיסה לחו"ל, תאילנד לכולם, מאחל. כן. עכשיו אתה צריך לקחת את רשימת המשימות. שיכול להיות על דף ועט, אני, לא, אני לא פוסל שום, שום טכניקה לאף אחד. יכול להיות על דף ועט, יכול להיות בגוגל שיטס, יכול להיות באיירטייבל, יכול להיות בטרלו, תוכנה מדהימה לניהול משימות, כל מה שאמרתי פה כמעט חינם מלחלוטין, לכולם דרך אגב, יכול להיות בקליק-אפ, מונדי, טו דו-איסט, מה שאתם לא רוצים, אוקיי? Okay? קיפ, את רשימת המשימות צריך לסדר לפי נושאים, עדיפויות, חשיבות, קרבה, היום, מחר, ואז להתחיל לתעדף, לעלות למעלה. דברים מסוימים, להוריד למטה, לדחות קצת מה שנראה לנו יותר רחוק ופחות חשוב, לקרב לעכשיו מה שעבר לו התאריך יעד. זה דברים שכולנו מכירים, אנחנו לא עושים אותם, אבל בשמחה אפשר להסביר ולהראות איך עושים אותם. אני צריך דף ועט כדי שנייה להראות פיזית את הדברים, אבל זה מאוד פשוט. בסוף בוחרים את היעדים הקרובים והרחוקים ומתעדפים משימות על פי היעדים האלה. <אד> את המשימות אני שם בצד אחד של המסך ואת היומן בצד השני. ואני מסמן. אם אני צריך, לצורך העניין, נניח שאחד מאפיקי ההתפתחות הגדולים שלי הם שיווק. ובשיווק אני צריך לייצר social, assets כאלה או אחרים, נכון? אני צריך לייצר אינסטגרם וטיק טוק, ואני צריך שהם גם יהיו חזקים, אבל גם שיהיה בהם קונטנט, שהוא לכאורה ויראלי באידיאל. אז זה וידאו, וזה טקסטים, וזה תמונות, וזה stories וכולי, וצריך שם סיפור נכון, ואולי אני רוצה מאחור איזשהו אתר, תלוי מה אני עושה, ואולי אני רוצה מאחור איזה לינק טרי. אבל אני רוצה מאחורי זה או מתקדמה אה, עוד איזה טקסט מסוים עליי או כתבות קצת. כל זה אני אשים בציר שנקרא שיווק, אתה עדף אותם אחד לפני השני. קודם כל צריך איזה טקסט ראשוני, אחר כך אולי צריך לעשות איזה רשימה של כל האסץ, אחר כך צריך לפתוח את העמודים, אחר כך צריך להחליט מה מפרסמים בהם, כן. איזשהו תהליך כזה או אחר. אני אתחיל לשים עכשיו ביומן, כל שני ורביעי, ארבע שעות שיווק. זו טכניקה הכי פשוטה שנקראת טיים blocking. אני נועל לעצמי זמן ביומן, אני לא ממציא פה שום דבר וגם לא מחדש לדעתי. אני אתחיל לנעול ביומן זמן אפקטיבי וארוך ומשמעותי כלפי התחומים שבהם אני רוצה וצריך להתקדם אל עבר היעדים שלי. אם זה זמן יצירה, ואם זה זמן שיווק, ואם זה זמן מינגלינג, נטוורקינג ויצירת קשרים. כן. אם זה אומר לצאת בערב למסיבות ולאירועים שמיפיתי וישבתי וכתבתי מה קורה החודש, פעם אני, בחודש. אני אנהל את זה פשוט ביומן, פעם ח... בחודש. חד משמעית. לה... פעם בחודש לשבת ולכתוב מהם האירועים כן. החודש, ולאפשר לעצמי 10, 20, 30 שעות בחודש ללכת לבלות ולהכיר ולהתערבב. כן. או לאפשר לעצמי לשמור על קשר עם הגורמים והמפיקים והמנהלים. כן? כאילו, יש אני... שני דברים שאני, שאני, שבולטים לי פה, <coughs> אני רגע אזרוק את שניהם, אנחנו נדבר על כל אחד מהם בנפרד אחד, זה שזה מאפשר לאנשים פתאום להרגיש שהם מצליחים. <coughs> כי פתאום היעד הסופי הזה שווה מבחינתם היה הצלחה. כבר היעדים הקטנים התחילים ש... להתפרק לשלבים ול... ולכל שלב הוא כבר פתאום סימ... סימון של הצלחה אז הרבה יותר מהר משמעית חד משמעית שזה, מדהים. כן, כן. שזה כן. מדהים כן תחושת ההצלחה היא מיידית יותר ככה כן אני קורא לזה npa next Physical Action, במקום להסתכל על היעד הסופי כן. אני מנסה לחשוב מה המשימה המיידית כן הראשונה next step, okay. כן. מה Next Step המיידי <laughs> כי להגיד <laughs> אני צריך להקים אתר <laughs> לארגון שלי <laughs> מה, זה פאקינג ביג כאילו מיילסטון להגיע אליו אני הרבה הרבה לפני זה צריך לעשות רשימה של אתרים שאהבתי. Mm -hmm. ולעשות שעה או שעתיים את זה, ייתן לך תחושת הצלחה ענקית <שאל> כבר בשלב <בשעה שאל> הזה. רגע, לאפיין אותו, לחשוב, כן. אתה פתאום מגלה על עצמך דברים חדשים, כן, הצלחה, אני <שאל> חושב שרפרנסים זה הדרך הכי מהר להגיע לתחושת הצלחה מיידית, אני רוצה כזה. מאוד קל. גם במוזיקה מאוד כן. קל לאסוף רפרנסים, מאוד קל לאסוף בסושיאל, זה פעולה כמעט פסיבית, אנחנו גם ככה גוללים. <שאל> לא, גם היום בסושיאל מאוד, זה מאוד אין לעשות טר... טרנדים, הרי כן. על זה מבוססים <שאל> <שאל> טרנדים. לגמרי. <שאל> מש <שאל> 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 קראו לה דסנאר והמוטו שלה היה don't invent market. זה mm -hmm. כן. היה כאילו משהו שנתפס לי עם השנים. לגמרי ודבר שני שאני שם לב אליו, אה... נקטע לי חוט המחשבה לרגע. קלאסיקה. כי, זה אני, מ... כי אני מתפרץ. זה... לא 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 זה חלק מהדו שיח אבל אה, אה, זרקת מקודם שאתה אמרת לא משנה טרלו מנדיי אה, לא משנה כן. שמות של תוכנות כן. אבל בכל זאת. אני ממליץ על טרלו. טרלו? למה? כאילו, כי... אם... אם אה, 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 קודם כל היא חינמית. ב. היא סופר סליק, היא נוחה לשימוש, היא מאוד פשיטה אינטואיטיבית, יש בה מלא פונקציות, אבל הן גם לא בפרונט, אז הן לא מפריעות לך להתנהל, בעולם של ריבוי אפשרויות זה מאוד קשה, והיא עובדת מדהים במובייל. כן. אתה יכול לעשות דרג אנד דרופ למשימות, להעביר אותם בין ליסטים. חינם, טרלו במילה חינמית. בכלל. חינמית לגמרי. Mm -hmm. טרלו, שייכת לחברה גדולה ש... שנקראת אטלסן, עושה הרבה הרבה תוכנות לניהול משימות ותוכנות בכללי, גם בתחום ההייטק משתמשים ב... בתוכנה שהם שנ טרלו uh, ספציפית נותן לך את האפשרות לנהל משימות בתצוגה שנקראת קנבן, זאת אומרת שיש לך ליסטים ובתוך כל אחד הם יש בלוקים וכל בלוק הוא משימה ואתה יכול להזיז את הבלוק בין הליסטים השונים. Okay. אני מאוד אוהב להגיד היום, מחר, מחר כך. <תסדר>, תסדר את החיים בקטגוריות כזה שהכל יהיה okay. מאורגן במדפים. כן, okay. doing now, in progress, okay. later, never again, okay. או משהו כזה, כאילו done. מאוד כיף להעביר כזה דברים לדן, שהם ירוקים. בתוך הטריילון, אני רק אבוא ולהגיד בשנייה, כל משימה היא בלוק, ובתוך הבלוק אתה יכול להכניס צ'קליסטים, ומסמכים מגוגל דרייב, ותמונות, ורפרנסים, ולתייג אנשים ולעבוד על זה גם בתור קבוצה. ואם יש לי רעיון כזה שבא לי להקליט אותו, כזה כי אין לי זמן לכתוב כרגע, ובא לי להקליט מפשיע את זה? לא, לא לתוכה, אני הייתי מקליט בוואטסאפ, בדרך כלל, אבל אין שום בעיה להכניס ממנו את תאצ'מן של ההקלטה הז כן, תמונה, הקלטה, לינקים, נהיים קליקבילים כאלה, סופר לחיצים וכיפים, היא מאוד נוחה, היא מאוד נעימה, אני מנהל בה שני בורדים בזמן נתון, אפילו שלושה, יש לי בורד אחד שאני קורא לו פרונט, זה מה שקורה עכשיו, יש לי בורד אחד שאני קורא לו בקלוג, זה מה שיקרה מתישהו, או בזמן שיהיה לי עניין או פניות, אני אפנה לבצע את המשימות האלה, ואני גם עושה שם רידינג ליסטים כאלה לעתיד. כן, מדהים. אז תראה לו. <ש> אחלה. וגם to do is היא אחלה מאוד, היא פשוטה וקלה, היא, בשורה של... היא משימות בשורה, ליסטים כאלה, סופר פשוטה, סופר קלה, כן. שתהיה מסתנכרנות ליומן שלכם. to do בחנות אפליקציות. to do is חינמית גם, כן, שתיהן חינמיות. מהמם. הדבר השני שנקרא לאיכות המחשבה, זה נושא של חלק חלק כנראה יחשיבו זה כיתרון, חלק חיסרון, מבחינתי זה לגמרי יתרון, זה שינה לי את החיים, זה שדי עם הספונטניות. וואו. אין, אין יותר ספונטניות בעצם בשיטה הזאת. כן, אנשים אומרים להשאיר זמן לספונטניות, זה, סמט, גם, זה, זה גם קטע. זה גם בסדר. אפשר. כן, אבל אין יותר להיכנס לאולפן סתם, כי אין לי מה לעשות עכשיו, אני עושה, יש אולי, אבל... לך יש את הקטע המדהים הזה, אתה גם, אתה גם איש משפחה, ואתה סופר מסיגן, ואתה אה, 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 בגילך הצעיר גם כן, אני אחזיר לך <laughs> על מתמודדים, <laughs> כאילו, אתה השגת המון ואתה נמצא בהמון המון מקומות, ואתה מנהל 18 זרועות, שחלק גדול מהן גם מתוך פשן בלבד, כאילו, אתה לא רק מקום כן. מה כן. שאתה עושה הרוב أو, מזה. <laughs> ימי חמישי, נכון. אתה עושה לילה לבן, נכון, באולפן בתל אביב, שהוא שלך, עם הציוד שם נעול, ואתה כאילו מסיים את ה-normal <laughs> week שלך, עם משפחה, עבודה וזה, הולך לאולפן, עם איזה בירה או משהו כזה בפאן שלך, כאילו. לא שתי אלכוהול, אבל כן. פעם אני זוכר שישבנו לפני הרבה שנים עוד שאני עצרתי כאילו, ועושה לילה לבן ואז הולך לתפקד את יום שישי עם המשפחה וזה כאילו הזמן שלך, חוזר הביתה מפזר את הבנות בבית ספר, לגמרי לפעמים אני גונב לך את יום חמישי איזה אירוע אבל אבל רוב הפעמים אתה עושה את זה, ואז כאילו אתה באיזושהי צורה קונסטינטיאלית, המשכית רציפה משחרר מוזיקה, נכון, לעולם וזה הזמן שלך ואז אתה גם מתכונן רגשית נפשית, אתה מתרגל להיות קריאיטיבי ברגע הזה אתה מתרגל לבוא לאיזה ביצה של יצירה בדיוק במומנט הזה נכון. ודברים יכולים לצאת מהפריים בשאר הזמן. נכון. הפשן והדחף מתרכזים באיזושהי נקודה. עכשיו יש אנשים שיגידו שזה בולק אותם, מוגבל להם מדי, הכל בסדר, שינעלו דברים אחרים ביומה שלהם. כן. אין בעיה, תיצרו בכל הזמן הפנוי שלכם, רק כן. תנהלו את הזמן הלא פנוי. צריך לעשות שיווק, צריך לנהל משימות פעם בחודש, צריך לעשות מיפוי של אירועים. צריך לדבר פעם בשבוע עם המנהלת שיווק אם יש לכם. עדיין אני לא חושב שאפשר להיות באמת מקצוענים. שום אפשרות. אם עושים את הדברים בצורה ספונטנית. שום אז. אפשרות. זה חייב להיות כאילו מדויק, וזה הרבה פעמים נוגד את מה שאומנים, יוצרים, חושבים ומאמינים, שזה חייב להיות ספונטני ומאוד אינטואיטיבי וכולי וכולי, אני חושב שזה קצת... אמרת מקצוע... מקצוען. כן. אז, אז אני חושב שזה נכון, אבל אפשר גם להפריד בין המילה מקצוען לבין הצלחה לבין סיפוק. <אח> לא, כולם, לא אצל כולם זה עובר באותו משולש. יש אנשים שהגיעו לסיפוק כזה או אחר בלי להיות מסודרים, בלי להיות מקצוענים, בלי להגיע להצלחה לפעמים. נכון. צירה מוזיקלית בזמן הפנוי, לאורך לא כמה שנים, עשיתי אלבום לעצמי, חברים שמעו, הרגשתי מצוי מוזיקלי, המצאתי משהו, 200-300 יש את זה, איזה כיף לי מדהים, מצוין, אין, אין פסול. יש אנשים שאומרים, עצם המקצועיות מספקת אותי, להיות בתוך, אני מאוד כזה, קונסיסטנטיות, כאילו לראות את הדברים יורדים מהמשימות לפה ולפה. כן. ויש אנשים ויש אנשים בעולם הזה, בכל התחומים שהם, שחוו הצלחה ללא שום מקצועיות, <laughs> ללא שום סדר וארגון, פשוט קריאיטיביות מתפרצת שקרתה להם בצורה כזו או אחרת בחיים, והרבה מהם, או, או, או הרבה מהאנשים שמגיעים אליי, חלקם הם כאלה. כן. הם כאילו הצליחו כבר, אני היום בקשר עם אומנים ויזואליים הרבה יצא לי לעבוד עם ויז'ואל ארטיסט, ציירים מאוד מוצלחים, ולנהל גם קצת גלריות ותהליכי יציאה לאור. תקשיב, שמה אין לי שום אינטרס באף שלב להגיד לו בוא תראה איך אתה מנהל יומן. לא, אתה אל תיגע ביומן, mm -hmm. אל תיגע. הנה אני או העוזרת שלי ננהל לך את היומן. אתה תהיה בסטודיו, כמה שעות אתה מצייר, כמה ציורים בחודש, <קש> תודה. נבנה לך אתר. תעשה את העבודה. כן, תעשה את מה שאתה אוהב, כי לפעמים... כן. זה ככה גם, אתה יודע, בסטייט, כשיש מלא כסף ויש מלא מלא קהל בארצות הברית, אז כאילו, כשהיומן מצליח, מתחיל להיווצר סביבו סוג של מעגל מנהלים כזה. מנג'מנט ופרסונל מנג'ר ובוקינג, נכון? כאילו mm -hmm. פה זה קצת קשה להגיע ללבל הזה, אבל שם אתה בקלות מאוד מגיע ללבל שכולם מנהלים אותך הוליווד סטייל כזה, ואתה רק תבוא, תהיה בסט, כן. תכתוב במטוס כזה עם אוזניות קטנות בין גיג לגיג, כאילו עם חברים שלך בקולאבים, תוך כדי שאתם שותים כזה ונהנים. זה גם קול, אחי. מי שרוצה ומרגיש את הדחף, או מרגיש את הפער בינו לבין היעדים שלו, חד משמעית צריך לעבור בתוך התהליך הזה של לייצר לעצמו. איזושהי סיסטמה או איזושהי מחויבות מולו לבין הזמן שלו אל היעדים שאליו אם הוא רוצה להגיע על מנת להיפגש איתם. מדהים, האמת שיש לנו פה כמה יוצרים בתוך הסטאפ, נכון? אופיר יוצרת, מורן גם יוצרת. איפה המיקרופון? אופיר, את יכולה לקחת רגע את המיקרופון? אהבתי את זה, זה פודקאסט אינטראקטיבי. כן, ש... יש גם שאלות צופים ש... תכף. אשכרה. לא. <laughs> את בתור יוצרת, כאילו, ניסית לעשות עם עצמך פעם את החשיבה הזאת של ללכת אחורה? ללמה? האמת שכן. כן? את שם, כאילו. זה משהו שמאוד מוביל אותי, וגם כששמעתי אותו מדבר על זה עכשיו, זה נורא הציף אותי וריגש אותי בקטע טוב. כן, האמת שגם אותי. אתה מרגש, כורדי. תודה. כיף לי, זה נותן לי ערך, תודה שאתם אומרים לי את זה. שאלות למישהו? לא. מדהים. עכשיו, אם אני אבקש ממך, אם... יש משהו שלדעתך הכי חשוב שאנשים ייקחו איתך מהפודקאסט הזה, עצת הזהב, מה זה היה? תזכרו <תזכר> את הלמה שלכם. תעשו תהליך ברור של לברר אותו, ומשם תלכו למקום שלא ישכח אותו. תרשמו אותו, תעדעדו אותו, תחיו את זה. זה ייתן לכם את הדרייב ואת הפשן להמשיך. וגם את היעדים בצורה מאוד ברורה. ואמרת את זה מאוד יפה, ואני רוצה להיצמד למה שאמרת קודם. האיך נהיה מאוד פשוט, כשאתה כן. מבין למה אתה עושה את הדברים. זה מתעדכן גם על למה? כן. כל כמה שנים כן. כזה, אתה יכול כאילו לשאול כן. את עצמך כל פעם כן. למה... אבל הערכים שלך לא באמת מתעדכנים. לא, מגיע. אבל על למה, כן. העניין המהותי הזה, הוא, הוא יכול להשתנות? בצורה כזו או אחרת, אבל בס... אתה יכול אולי לזקק אותו כן. יותר ויותר, ב... בתהליך הארוך ש... כן, שאני אומר, אני אומר, זיקוק מהות אל מול יעדים. כן. זה התהליך שאני אוהב להעביר אנשים ולעבור בעצמי, כאילו, אתה רוצה לזקק את זה עוד פעם, וזה קורה בנקודת המפגש. אתה נפגש עם ההצלחה ועם היעדים שלך, ואתה עוד פעם מב מתוך ההצלחה הזו, ולא לשכוח את זה ולרוץ עם זה קדימה. זה הסיפור. מדהים. איך היה לך? כיף. נהנית? מאוד. אני מאוד נהניתי. מרגש אותי פה. כן, אני חושב שזה היה פודקאסט אה, מופגז בהשראה. באמת. איזה כיף. מלא ב... אה, פותח את הראש. אה, אני בטוח שהרבה ממי שהקשיב לזה או צפה בזה יכול להזדהות, נכון? מדהים. אה, אם אני רוצה להגיד לך, תודה שבאת. לא מובן מאליו. תודה ששיתפת מהידע הזה. אני יכול, אני מניח שאני יכול גם להגיד לכל מי שרוצה לשאול אותך שאלות וכולי וכולי, אלעד קורד היא בפייסבוק וכולי. אלעד קורד חד משמעית, כאילו K-O-R-D זה השם ה... באינסטגרם איך זה? אלעד קורד, באינסטגרם, אלעד... בפייסבוק, בג'ימל, בטיק טוק, זה אותו שם בכל זה מקום. הברנד. זה הבן אדם גם, <laughs> <laughs> אני היחיד <אחיל> לשמי מסתבר. <laughs> כן. <laughs> כן, <laughs> <laughs> ויש לי קורסים בתחום, ויש לי ליוויים עסקיים, אני לא רוצה לדחוף את עצמי מדי, אבל מי שרוצה בחינם או לבוא ולעבור איזשהו uh, תהליך מהתהליכים שאני מעביר, אני מאוד אשמח אם יש התאמה. כן, ובלי קשר לעקוב, כי אתה גם עושה אירועים מגניבים, נכון, מהממים וכולי, נכון, ומביא איתך תרבות, ובלי קשר שווה... אנחנו מביאים איתנו תרבות כבר הרבה זמן, אנחנו קהילה כן. חזקה שמתפעלת את זה. לגמרי. ב-30 למאי זה האירוע הבא, ובנובמבר אנחנו נצא לאירוע ענק, בשונה ממה שעשינו עד היום. יס, מרגש. גדילה והצלחה, אנחנו רוצים ממש להביא את הבשורה שלנו לע בעלי אימפקט, אפילו יותר גדול. מדהים. אז אני אגיד קצת תודות. אני אגיד תודה ל-BPM, שנותנים לנו את הפלטפורמה לעשות את הדבר המאמן הזה. אנחנו שומעים עכשיו את נואק ברקע, אגב. נגיד תודה גם לדור נואק, ששלח לנו את הטרק הזה. דור, המלך הכי תצליח, הכי תעלה. לגמרי, תודה לטל אוריה, תודה למורן, תודה לאפיק על הטכנאות, תודה לאופיר, שנכנסה אלינו והצטרפה אלינו היום. תודה לליאור אלון על כל הסטאפ המאמן והיפה הזה. עדי בירן סובול שעושה את השיווק והדיגיטל. חיים שלנו בלב. ותודה לאלעד כורדי שהייתה. אני אזכיר לכם, כנסו לספוטיפיי, תדרגו חמישה כוכבים, זה עוזר לנו להיפתח לראות קהל. שבוע בפרק נוסף, שבוע טוב. בלי לימידה,